בתעשיית הקוסמטיקה יש מושג שנקרא מדד הליפסטיק. גיא, אתה מכיר את המונח הזה? אני חייב להגיד שלא לעומק. חבל. יש תיאוריה שאומרת שבזמן מיתון כלכלי נשים מפסיקות לקנות מוצרים גדולים ויקרים כמו בגדים או נעליים, גם מנחמות את עצמן במוצרים קטנים וזולים. פעם זה היה ליפסטיק, אבל על פי יצרני הקוסמטיקה הלק ירש את מקומו. בשנה שעברה הייתה עלייה של 54% במחירת לקים בעולם. מאוד מעניין, השארת אותנו בכלכלה מגדרית. כן, אז אחרי ההרצאה הזאת אולי תבין למה מבחינתי סדרת לקים חדשה היא אירוע מכונן בביצה. בבקשה. מעל נמל יפו המתחדש שוכנת עוד דירה מרהיבה של משפחת קסטיאל. ראש השבט יהושע ואשתו ענת עזבו את רמת השרון ועברו לפה לפני שנתיים. יותר מ-200 מטר היא משקיעה הכי יפה בארץ. הבנות שבאו להשקה לא יכולות להפסיק להתפעל. רק אפרת גוש מתרגשת פחות, זה הבית של ההורים של חבר שלה, אלון קסטיאל. מתרגלים לזה? שחיים פה כמו באקווריום? אני יודעת, יש להם טעם מדהים. תקשיבי, אני חושבת שהוא קיפר. לגמרי. ובן כמה האבא? לא מבוגר. בסדר, אני מתכננת פשוט את העתיד. את רוצה להיכנס לגור כאן? לא נראה שיש מישהו שלא היה רוצה להיכנס לגור כאן, באמת. אני הייתי רוצה לגור עם אבא ואמא שלה. אין, אני מתה עליהם. עם אבא ואמא שלו. אולי הם יציעו לך לעבור איתם בקרוב. היי, עם כאלה אבא ואמא, אני אומרת לך, אני זורמת. לא רק דנה גרוצקי מקנה. אפרת גוש היא זמרת מוכשרת ואישה מאוד חכמה. מאוד. איך היא יודעת מה לעשות, אה? ככה זה כשהצבע שיער הוא לא בלונדיני ואז בוחרים בחירות נכונות. Yeah, but you know what? It's not all about the money. מדי פעם, למרות שכסף לא ממש חסר במשפחה, מזכירה משפחת קסטיאל את הבית לאירועים מסחריים. במקרה הזה לחברת אסי שחונכת 80 גווני לק חדשים. 5 סטייליסטים התבקשו להציג פריטים אישיים בהשראת הצבעים החדשים, והמתנה פלוס השמפניה משכו לכאן את מכורות המניקור הקשות. אני גומרת שעת כושר עם נמרוד רייפוס, המפצת את עצמי לא באיזה חתיכת עוגה, נכנסת לאיש, עושה שם לקים במקום, אומרת לה, מה זה בא לי לשנות לקים? וכאילו זה, תקשיבי, במקום לשנות גבר, תשנו את הצבע של הלק. דנה ספקטור מגיעה עם הבת מאיה, בשביל שתיהן זה גן עדן. חייבת להסביר לי את הסרט. זה... איך תפסת אותי? אני אגיד את האמת, זו אצבע החופש הגדול, ככה אני מכנה אותה. אחרי חופש גדול ארוך, שבו לא עשיתי מניקור, זאת שרון אגב, היא עושה לי מניקור, באמת. ככה נראית האצבע שלי. אצבע החופש הגדול.